שלום לכולם, כאן ננסי פיננסי, והפעם ברגע זה ממש אני עומד לחשוף בפניכם לראשונה את הסוד שלי שלפיו אני עובד שנים להצלחה בנדל"ן. תרשמו לפניכם 3 שלבים. השלב הראשון, אתם צריכים חכה שנייה רגע. נדל"ן בקליק, ללמוד נדל"ן מהבית. שלום חברים, אנחנו יבגני גליקמן ואלעד ביננפלד, מפתחי התוכנית נדל"ן בקליק. קודם כל יש לנו הודעת הרגעה. ננסי במצב מצוין, הוא ממתין לתורו במוקד ה-VIP וכבר מתלוצץ על רופאיו. ואם גם אתם רוצים ללמוד איך עושים נדל"ן בישראל, לא משנה מאיזה רקע באתם, לא משנה הגיל, רמת ההשכלה, אם אתם עשירים כננסי ואפילו אם יש לכם הון עצמי נמוך. אז אנחנו רוצים להזמין אתכם לצפות בקורס מבוא קצר ופוקח עיניים שהפקנו עבורכם ללא תשלום. פשוט רשמו מייל בטופס שכאן למטה ולחצו עבור לקורס. גם ננסי כבר שם. שתהיה לכם צפייה מעשירה תרתי משמע.